שאותי נתניה קרה, נכון? אני רוצה שמכאן נעביר לעם ישראל מסר. הבית שלכם נפגע, ונפגע בצורה מאוד קשה. אנחנו נעמוד על הרגליים, נרים את עצמנו, מהחורבות האלה אנחנו נרים את עצמנו. שמעתם? אין ולא יהיה על הצבא שלנו. ועל אפכם וחמתכם, עם ישראל חי! רגע, כולם למטה, רוצה לדעת, אנשים? אני לא חושב שהוא פה מישהו. רצו פה. מה העניין? עכשיו הבניין יצטרכו? בוא לך בניין ממול, בוא. זר. לא שזה, זוז רגע. לא יודע, אבל בוא נבוא איתם, נצטרך משהו. זוז, אני אכפות לך את הדלת, זוז! תומר! פה יש עוד אנשים. אתה בטוח? כן, עכשיו פורשים דלתות, יש אנשים בפנים, עכשיו יורידו לנו, אל תדאג. מישהו שאיתם שם